ובנימה אישית, אני רוצה להודות לכם, סגל יקר, כסטודנטית עם לקויות למידה, קיבלתי מענה והרגשתי שווה בין שווים. אני מימשתי את הפוטנציאל שלי ושברתי את תקרת הזכוכית. אני ניצחתי. תודה ענקית לחבריי לחוג, למשפחתי היקרה, ובמיוחד לבעלי ולהוריי האהובים, שבזכותכם, שהייתם שם עבורי, בלעדיכם כל זה לא היה שלם. אני שמחה וגאה להיות חלק מהחבורה שיושבת כאן, וגאה לסיים את לימודי התואר השני בחינוך המיוחד בקריה האקדמית אונו. בהצלחה לכולנו, המשיכו לעשות חי, ואל תשכחו את עצמיות שבמומחיות.